אהלן, כאן סבדנה הקוסמטיקאית, ואנחנו בצפת. יש לנו פה כלי זמר, ככה זה נראה. באכסניה בצפת. מה שרציתי להגיד לכם, שהייתה לי פה שיחה מאוד מעניינת עם בחור בן 21 וקוראים לו מיכאל. שלום. אהלן מיכאל. אז על מה דיברנו? אנחנו דיברנו על זה שככל שאתה נותן אתה מקבל יותר. אוקיי. אני רשמתי לך משפט, אמרתי לך משפט שזה מאוד מאוד נכון לכל הגברים. לכל הגברים. לכל הגברים, שימו לב, בחור בן 21. קח אישה, תעשה ממנה מלכה ותראה איך אתה נהיה מלך. וואלה, אהבתי. ככה זה עובד. ממש ככה. פשוט ככה, אין דרך אחרת. אז ככה זה עובד. גברים, תלמדו. לתשומת לבכם, העצמה אישית לגברים. תלמדו מבחור בן 21. אני פגשתי אותו במלון בצפת, הוא עובד כאן והוא עושה את עבודתו ביעילות, בנאמנות, בשמחה ובאהבה, משרת פה את כל האנשים, את כל הלקוחות פה, באמת גם השירות פה וגם המקום פה והאווירה פה. תבואו לעשות שבת בצפת, פשוט כיף. זה המקום הזה, איך הוא נקרא המקום הזה? מלון תל אביב. מלון תל אביב. לשעבר, כן, היום נקרא אסנט. אסנט? אסנט, כמו שמה. אסנט. מקום מאוד נחמד, באמת. אז אנחנו נשתמע בסרטון הבא. ביי.